עכשיו רמדגן יוצאת מהר קדימה, אין הגנה לסכנין, דיוויד מנגה יכול לעשות את השני, דיוויד מנגה מעביר רגל, דיוויד מנגה, איזה גול של דיוויד מנגה, יופי של ביצוע של החלוץ הצרפתי של הפועל רמדגן. אתה רואה איזה בסף כזה לא טוב. הנה עוד אחד עכשיו נמצא. אתה רואה? אני קורא. עזור הביתה מספר 4, נכון? וזאת המסגרת בכדור ראשון. תמוד הגנה, רדודה, ותפילה. חכים. להגביע, ברגל ימין. חכים שיקי! חטיבי בבישול, עידן שריקי עם השער הראשון שלו במדים הצהובים של נתניה. הנה הזדמנות, על הצרטון, והכדור בפנים! גונסאלו גרסיה, אחת אפס מכבי תל אביב, ממש על סף ההצלחה, ההגנה של קריית שמונה בסך חוק, וגונסאלו גרסיה כובש את השער הראשון שלו לעונה הזו. מרים את הראש, עדיין לא ברור. מניח את זה לקוסטה, יש לו בעיטה מצוינת, עלי תאי את זה, ואיזה גול!